שלום לכולם. אנחנו מזמינים אתכם להיות שותפים בספר ייחודי מעבר לשדר, ספר שעוסק בהורים בתהליכי פרידה וגירושים. קיבצנו כ-30 חוקרים וקלינאים ממיטב האנשים שעוסקים בתחום, ויצרנו יחד ספר ייחודי ועדכני, חדשני בישראל, שמיועד להורים ולאנשי מקצוע. הספר מיועד לאנשי חינוך, טיפול, רווחה, גישור, משפט ורפואה, וגם להורים ומשפחות בגירושים בעצמם. הספר מציע הבנה מעמיקה על קונפליקטים, על תהליכים רגשיים ועל האופן שבו ניתן לטפל בהם. אז בואו יחד איתנו לתמוך ביצירה שיכולה לחולל שינוי עמוק ומהותי בחייהם של הורים שעוברים תהליכים משמעותיים ביחסיהם עם ילדיהם ולמשפחות בגירושין בכלל. בואו לעזור לנו לשנות לטובה את חייהם של משפחות רבות. אז מחכים לכם.